שלום לכם, אתם על א' ב' בפוליטיקה, התוכנית שתכניס את כולנו לעולם הכנסת והאקטואליה בנחיתה רכה. היום בתוכנית אנחנו נדבר על ההיערכות לקראת יום הבחירות, נארח נוער מעורב חברתית למען חיילים בודדים ונופלים, ונשוחח עם אמיר בלבן מהחברה להגנת הטבע על השינויים שמביא איתו האביב. א' ב' בפוליטיקה, מתחילים. אז אוטוטו הבחירות לכנסת ה-21, כיצד בעצם עובדת שיטת ההצבעה? לשם כך נשוחח עם חבר המערכת שלנו, בנצי רובין, שעושה לנו סדר בדברים מדי שבוע. שלום בנצי, מה שלומך? שלום עודד. חפרו עם הבחירות קצת, אבל זה גם מעניין. נכון. אז בואו קצת... אבל זה רק עוד שבוע נגמר. זה רק עוד שבוע, ובואו נראה, אתה יודע, זה דווקא זה התקופה הכי מעניינת מבחינתנו. וגם הילדים, ככה אני... לומד, סוף סוף מתעניינים בזה. נכון. אז בוא תספר לנו קצת לילדים שעדיין אין זכות הצבעה, למי יש זכות הצבעה, למי בכלל יכול להצביע נכון. במדינה. אז כמובן שזכות ההצבעה ניתנת לכל אזרח או אזרחית ישראלית, רק כשהוא צריך להיות מעל גיל 18. ברגע שמגיעים מגיל 18, אפשר ללכת להצביע, ולכל אדם יש זכות שווה להצביע, אבל גם יש לו גם זכות אחת ובלעדית להצביע. זאת אומרת, אסור להצביע פעמיים מן הסתם, ואסור לנסות לרמות. לנסות לרמות במערכת הבחירות, או להצביע פעמיים, או כל דבר כזה, נחשב זיוף בחירות, וגם יכול להיות מאוד מאוד מסוכן מבחינה של עונש ומערכת המשפט, ולכן דואגים מאוד שיהיה תואר בחירות, וכל אחד ישפיע פעם אחת, ולא ינסה להרער את הבחירות ואת התוצאות. אז איך זה קורה פיזית? מה? אז כל אדם שרשאי להצביע, מקבל הודעה הביתה, אתה, בחור הזה, מצביע בקלפי הזאת. זאת אומרת, אתה לא יכול להצביע איפה שאתה רוצה, אלא לפי כתובת המגורים שאתה רשום בה. יכול להיות שגרת בירושלים לפני חודש, עברת לתל אביב, ולא התקנת את הכתובת שלך, אתה צריך לחזור לכתובת העדכנית שלך בירושלים. ולמה עושים את זה? כי ככה שאתה מגיע לקלפי, ואולי הילדים שיבואו עם הילדים ישימו לב, ממש בודקים את השם של הבן אדם שרשום, מוחקים אותו מרשימת המצביעים, ואז הוא נכנס להצביע, ויודעים שהוא לא יכול להביא, לבוא עוד פעם. ואם זה היה פתוח בכל הארץ, אז לא היה אפשר לבקר את מי הצביע כבר ומי עוד לא הצביע, ולכן כל אחד חייב להצביע במקום מגוריו. ולזה כמו... גם מצאו פתרון במדינה, אם אתה צריך לנסוע לאיזשהו מקום, ביום הבחירות, התחבורה הציבורית בחינם. נכון, האמת שזה חדש השנה, בעבר זה לא היה ככה. השנה החליטו בוועדת הבחירות המרכזית להקל על האזרחים ולעזור להעלות את אחוז ההצבעה, ובאמת כל אזרח, לא משנה איפה הוא גר ואיפה הוא נמצא, הוא יכול לנסוע בחינם בתחבורה ציבורית, כמובן מעל גיל 18, כי זה מי שרשאי להצביע, ויוכל לא להיות התירוץ שזה עולה לי כסף ללכת להצביע. עכשיו, רוב הקלפיות בארץ זה בבתי ספר, זה נכון? בדרך כלל זה בתי ספר ומוסדות ציבור, וזה הסיבה בין היתר. אז בעצם זה יום חופש. תראו, ילדים, אתם נהנים כמה פעמים, כן? יש לכם גם יום חופש, וגם מישהו עושה לכם על, על הכיתה שלכם איזשהו סיבוב כזה. בדיוק. בעצם, מה קורה שם? אז באמת, כל בתי ספר, בעיקר בתי ספר מסודרים מראש, יש ועדת קלפי, כל מי שמצביע מגיע, מזדהה עם תעודת זהות, אומר, אני רוצה להצביע, מקבל מעטפה, נכנס מאחורי הפרגוד ובוחר את הקלפי ואת הפתק שהוא רוצה להצביע, מצביע למפלגה ה... שים לב שמכניסים רק פתק אחד נכון, בתוך המעטפה, נכון, לעשות 10 פעמים ככה, בדיוק, אחרת... בדיוק, זה יכול, להיפסל בדיוק. חשוב להגיד שצריך להיות פיזית בארץ להצביע, יש לא מעט ישראלים שאו גרים בחול, או אפילו מטיילים או מבקרים בחול, והם בעצם לא יכולו להצביע כי הם לא נמצאים פיזית בארץ. כן מצאו פתרון מסוים, יש הרבה ישראלים שנשלחים לחול, במשימות לאומיות, שגרירים, עובדי שגרירות וכל מיני שליחים רשמיים של המדינה, והם רשאים להצביע, הם עושים זאת מראש, בערך שבוע, שבועיים לפני הבחירות פותחים בתי קלפיות מיוחדות בכל מיני שגרירויות ברחבי העולם. ואז מטיסים את הקלפיות האלה? ואז מטיסים את זה לארץ, אבל שוב, זה רק, לא כל אזרח, אלא רק מי שנשלח במשלחת רשמית לחול. מה עם כמה... החיילים? אז זהו, בגלל שבאמת יש את העניין של חיילים, או אפילו גם נכים שיותר קשה להם להגיע, ואפילו חולים שמאושפזים בבית חולים, הם לא יכולים להגיע לבית שלהם, אז יש מה שנקרא מעטפה כפולה. שמעת על זה פעם? לא. מעטפה כפולה זה בעצם... דפוס הצבעה קצת שונה, אתה מצביע כרגיל עם פתק הצבעה בתוך מעטפה, אבל אחר כך שים בתוך המעטפה שלך עוד מעטפה, שבו רושמים את הפרטי זהות שלך, רושמים לתוך העין בנצי רובין, המספר האישי שלי, המספר תעודת זהות שלי, ואז אני מצביע פעם אחת. ולמה יש את המעטפה השנייה? כי אז אחר כך שבודקים, באמת רואים שאני הצבעתי מקום אחד, מסמנים את זה, מישהו אחר יפתח את פתק ההצבעה כדי שלא ידעו, לחבר בינינו, אבל ככה מונים אופציה של זיוף קולות, שעכשיו אני אגיד חייל, אני אצביע פעם אחת בבית, יחזור לבסיס, אצביע שם עוד פעם, ואז בטעות הצבעתי פעמיים. אז בעצם מונעים את זה... או בכוונה. או בכוונה או בטעות, ברור שזה נכון, אבל בעצם זה עוזר לנכים, זה עוזר לחולים, זה עוזר לחיילים, לאנשים בחול, שבעצם לא רוצים למנוע בן אדם שלא יכול להגיע טכנית הביתה להצביע, לא רוצים שזה יקרה. האם ילדים יכולים להתלוות להורים שלהם ליום הבחירות? כן, אז אפשר להיכנס בדרך כלל, אני לא סגור באמת אם החוק מאפשר חוקית או לא, אבל בדרך כלל נהוג שילדים קטנים, קטינים, יכולים להיכנס עם ההורים מאחורי הפרגוד, ובדרך פעמים ההורים גם
באים ורוצים שהילדים יבואו, כי זה קצת מלמד אותם על דמוקרטיה והחשיבות הזאת, ומכין אותם לקראת שהם יהיו גדולים יותר. ואז באמת בסוף יום הבחירות, כל קלפי סוגרת את הקלפי שלה בשעה 10 בלילה בדיוק בכל רחבי הארץ, ומתחילים לספור. כל קלפי סופרת את הקולות שנמצאים אצלם. יושבים ככה עם הפתקים וסופרים אחד אחד. ובודקים שנגיד מתוך 500 בעלי הצבעה הגיעו 400, אז בסוף היום צריך להיות גם 400 פתקים בדיוק. אם יש יותר או פחות, יש פה משהו בעייתי שצריך לבדוק אותו. הרבה פעמים גם פוסלים קלפיות אם יש חשד לזיופים. אחר כך כל הנתונים האלה מכל רחבי הארץ, מדובר על קרוב ל-10,000 קלפיות ברחבי הארץ, הכל מוזרם לכאן לכנסת, ולכן לוקח כמה שעות עד שיש את התוצאות. אותם מעטפות כפולות שדיברנו עליו, זה מגלון יותר ארוך, כי צריך לספור את זה פעמיים, אז זה גם מגיע לכאן, ומי שיגיע לכנסת יראה פה שפתחו כאן במסדרונות המון עמדות מוחשבות לספור את הקולות, ורק אחרי יום יומיים מגיעים התוצאות הסופיות האחרונות, הרבה פעמים אנחנו שומעים על מחכים לקולות החיילים. בגלל שהקולות החיילים מגיעים ביום יומיים באיחור. פעם גם קולות הימאים. פעם היה קולות הימאים, זה קצת פחות, היום כבר יש פחות ימאים בחול. בחווי הים, אבל באמת חיילים ודיפלומטים ונכים שמצביעים במעטפות כפולות, לוקח עוד קצת יותר זמן לקבוע את הדפוס הצבעה שלהם, ובדרך כלל, אם את בחירות ביום שלישי, אז בדרך כלל לקראת יום חמישי בבוקר, פחות או יותר מתפרסים התוצאות הסופיות, ויודעים מי נכנס לכנסת ומי לא. התוצאות טיפה יכולות להשתנות בימים הראשונים. בדיוק, בדרך כלל ביום הראשון יודעים בגדול מה קורה, לוקח עוד יום יומיים לקבל את תוצאות החיילים, ואז באמת באופן רשמי, התוצאות מפורסמות אחרי שבוע. כי בודקים את כל הפרוטוקולים, סופרים פעמיים, בדוק שלא היה טעויות, ואז אחרי שבוע, ועדת הבחירות תפרסם באופן רשמי את תוצאות ההצבעה ברחבי הארץ. אתה יודע, קודם כל אני רוצה להודות לך על זה. אני רוצה להגיד לך משהו, הילדים של ימינו, אמנם פה צופים באלף בית בפוליטיקה, אבל אני חושב שהחודשים האחרונים עושים להם אלף בית וגם ג' ד' בפוליטיקה. נכון. מבחינתי זה מבורך. באמת חשוב, זה גם חשוב להגיד לצופים לילדים, באמת צורים ההורים, גם תשכנו את ההורים להצביע, אם הם התלבטו עוד עכשיו, וגם לכו אותם לקלפי, זה חוויה מאוד מעניינת. יפה מאוד, תודה רבה רבה לך בנצי. תודה עודד. נחכה לתוצאות. אז למרות מזג האוויר החורפי שפקד אותנו בשבוע שעבר, אין ספק שהאביב כבר כאן, שינויים מתרחשים במזג האוויר, אני גם עם האלרגיה הקבועה שלי, העצים שהיו בתרדמת חורף מתחילים ללבלב, וציפורים מזנים שונים חולפות על פני האזור שלנו. על כך שוחחנו עם אמיר בלבן מהחברה להגנת הטבע, שתצפת על הציפורים בצפריה שנמצאת ממש פה, ליד הכנסת בירושלים. אנחנו נמצאים עכשיו בתחנה לחקר ציפורי ירושלים, צמוד לכנסת, ליד בית המשפט העליון, בין גן עבדים וגן סאקר, וזו אחת הפינות הטבעיות הכי הכי שמורות בלב העיר. בימים אלה ציפורים עפות מאפריקה חזרה לאירופה, כולנו מרגישים את האביב, ובשונה ממקומות אחרים בעיר אנחנו פה לא מרססים, ואנחנו נותנים לצמחייה לעלות ולפרוח וללבלב. כל זה מספק לשפע הציפורים את המזון שהן צריכות להשלים את המסע. פה בתחנה שלנו אנחנו מטבעים את הציפורים, אנחנו תופסים אותם בעזרת רשתות מיוחדות, אנחנו שמים להם טבעות שמאפשרות מעקב אחר התנועה שלהם, ובעזרת הטבעות האלה אנחנו יודעים מאיפה הן עפות ולאן הן מגיעות. איך הן משתמשות בשטח הזה, כמה זמן הן נעזרות בתחנה שלנו, איזה עצים הן מעדיפות. כשאתם מגיעים לבקר אותנו, אתם יכולים להגיע, לשבת במסתור התצפית, לראות איך הציפורים מגיעות בבוקר חששניות, תוך כמה דקות מתאפסות על המקום, מתרחצות, אוכלות ומבלות פה יום, יומיים, לפעמים יותר, ואז הן ממשיכות את המסע שלהם לאירופה, מסע שיכול להגיע ל-5,000 עד 7,000 קילומטר. חשוב לדעת שאם אתם גרים בירושלים ובא לכם לעשות תצפית ציפורים יפה, אתם יכולים להגיע הנה בבוקר. אנחנו מטבעים פה ציפורים כל בוקר, אלא אם כן יש גשם, ממרץ עד סוף מאי. אז אם בא לכם בסוף השבוע ככה לטייל בגנים ולבוא ולצפות, אתם מוזמנים, בכיף. אביב הגיע ופסח ממש מתקרב. אז אנחנו תמיד אוהבים לארח בתוכנית שלנו יזמים צעירים, והפעם נארח שניים. האחת יזמה פרויקט למען חיילים בודדים, שמו חיוך. השני שותף בפרויקט הנצחה של חללים. שלום לנועם סבסטיאן ותמיר. שלום לך תמיר שבו, מה שלומך? מה נשמע עודד? בסדר גמור, מה שלומך נועם? כל בסדר. אז אתם יזמים צעירים, יש לכם בראש כל מיני דברים שקורים, והצלחתם גם לדברים, בעצם לקרום אור וגידים לדברים האלה. ספרי קצת מה היוזמה שלך. אז בעצם אני וחבר טוב שלי, דור בחור, אנחנו ביחד במועצת תלמידים והנוער העירונית של ירושלים. היה לנו איזשהו פרויקט משותף ביום המעשים הטובים, ביחד עם ארגון שנקרא ארגון חיוך, שהקימו שני בני נוער, שבאותו שלב הם היו כבר לקראת סוף גיוס. אחד היה צריך לטוס לחול להתגייס, והשני בדיוק נכנס לקורס מפקדים. אוקיי. והם חיפשו בעצם כאילו ידיים חדשות להעביר את הארגון
אז אתם לקחתם את המשכות? בחרו בנו, בגלל שבעצם הכירו אותנו באותו פרויקט משותף, אז הם הבינו שהם יכולים לסמוך לנו ושאנחנו נביא את הארגון. מה קורה בארגון? מחייכים הרבה? המון. בעצם שקיבלנו אותו, הם היו נותנים בעיקר כל מיני פיצ'י פקסים כאלו קטנים בימי ראשון במרכזית לחיילים. ואז כשקיבלנו אותו, הבנו שיש צרכים הרבה יותר גדולים מזה. הבנו שחיילים צריכים הובלות, שחיילים מגיעים הביתה בימי שישי ולא תמיד יש להם אוכל שמחכה להם בבית. הבנו שחלקם, חלק גדול שמגיע מחול לארץ, קצת לפני תקופת השירות, לא יודע עברית, ואז נורא קשה לו להסתגל ולהתערבב בחברה. כן. אז בעצם היום יש לנו מורות לעברית מתנדבות בארגון, שמלמדות את אותם חיילים שמגיעים לארץ. ויש לנו מוביל של הארגון שאחראי להוביל רהיטים, ויש לנו אספקות של אוכל שאנחנו מביאים גם בשישי וגם בחגים, וגם בעצם כמו מארזי מזון כאלה, ובכלל דברים שמשמחים אנשים. וואו, זה, קודם כל זו יוזמה באמת מדהימה. אני בטוח שקיבלת הרבה חיוכים מחיילים אחרי היוזמה הזו. את יכולה לספר או לחשוב על איזשהו סיפור מיוחד ומרגש, איזשהו מפגש עם חייל או עם מישהו שממש היה זקוק למשהו, איזה מישהו שהיה נתן ותרם משהו שריגש אותך והפתיע? האמת שיש המון, באמת. ואחד הסיפורים הכי מדהימים שפגשנו זה נכד של האדמור מסתמר, שזה איזושהי קהילה כזאת בארצות הברית, של כאילו חרדים אנטי-ציונים. הם לא מאמינים בישראל, ובטח שלא בצבא, והנכד שלהם עלה לארץ והתגייס, והיום הוא בקורס קצינים. וואו, מדהים. וזה הסיפור מטורף לשמוע אותו. מאוד מיוחד. נועם, גם לך, סליחה, תמיר, גם לך יש יוזמה מאוד מבורכת. תספר לנו קצת על היוזמה שלך. אני בונה פרויקט שהוא בעצם, אנחנו מכינים אלבום לחלל צה"ל שהוא מת כאילו בפיגוע ב-1988, אם אני לא טועה. זרקו בקבוקי תעבירה לתוך האוטובוס שלו, והייתה אישה עם 3 ילדים מאחורה, 3 הילדים שלה מתו והיא לא רצה לצאת, והוא ניסה כאילו להוציא אותה. אז הוא גיבור ישראל? כן. נפל בשירותו. מה זה אומר בעצם אלבום הנצחה? אנחנו מצלמים, כאילו אוספים חומר, נגיד מהמשפחה, מהאינטרנט, מכינים אלבום כאילו לזכרו. וביום הזיכרון אנחנו מביאים את זה להורים שלו. איך הגעת ליוזמה הזו בעצם? למה רצית לעשות דבר כזה? אני מתעניין בצבא. אני כאילו... אתם עתידים להתגייס בקרוב, ממש בקרוב. כן. זה משהו שמתחבר אליו, זה כאילו, לא יודע, משהו שרציתי, ישר כאילו... אתה חושב או שוקל לעשות אלבומים לחללים נוספים? כן, למה לא? אם יהיה לי אופציה, למה לא? שמע, תמיר, זה גם מאוד מיוחד, זה נושא קצת קשה וכאוב, אבל אני בטוח שאלבום הנצחה זה משהו שנותן איזשהו חיזוק למשפחות וגם על הסיפור המורכב הזה. נועם, את הבנתי... נעמת בכנס טד שהיה פה בירושלים לא מזמן. נכון. איך היה? זה אירוע מאוד מרגש ומיוחד. מה קרה שם? וואי, זה היה מדהים. הופענו מול איזה 700 משהו כזה בני נוער מירושלים, הספרנו את הסיפור של הארגון שלנו, ודיברנו על המועצה ועל יוזמות חברתיות ובני נוער שמעורבים בקהילה, וזה היה באמת... מה גרם לך להגיע ליוזמה הזו ובכלל להתנדב בצורה כזו? האמת, כשהייתי בכיתה י' נבחרתי ליושבת ראש המועצה בבית הספר, ואז משם הגעתי למועצה העירונית. ואז בתוך המועצה העירונית אתה פוגש המון בני נוער שבעצמם מעורבים בקהילה, וכזה שואב ממשך. וגם ככה בעצם הכרתי את הארגון. ואז אתה פשוט מתגלגל מדבר לדבר לדבר. אוקיי, מי שרוצה להיות חבר בארגון או לתרום, איך עושים את זה? איך מגיעים לארגון חיוך? פשוט להיכנס לפייסבוק, לרשום ארגון חיוך. ולשלוח לנו הודעה, ואנחנו תמיד שמחים לעוד מתנדבים. מדהים. לאחד מכם יש איזשהו רצון להמשיך בחיים פוליטיים בצורה כזו או אחרת? שניכם סוג של נבחרי ציבור, אמנם קטן, אבל עדיין נבחרי ציבור. מה? יש סיכוי שנראה אתכם בפוליטיקה? האמת ש... רק אלוהים יודע. כן. תוכניות לעתיד אחרות? אני הייתי רוצה להיות חברת כנסת. חברת כנסת, נו, את כבר נמצאת בכנסת, זה חצי עבודה. אני רוצה לאחל לכם, קודם כל להגיד לכם הרבה תודה ולאחל לכם חג פסח שמח שיהיה לכם, וגם לאחל לכם בהצלחה, כי אתם עתידים להתגייס ממש בקרוב.
ושניכם מתעסקים בצורה כזו או אחרת עם דברים שקשורים לצבא ולחיילים. שיהיה לכם המון המון בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה שבאתם לכאן. תודה. אז הרבה דברים חשובים קרו השבוע לאורך ההיסטוריה, ואנחנו סיכמנו לכם את החשובים ביותר. תסתכלו. ב-31 במרץ 1492 פורסם צו גירוש ספרד על ידי פרננדו השני מלך אורגון ואשתו המלכה איזבלה הראשונה מקסטיליה. הצו שיקף מדיניות של הכתר הספרדי, שביקש ליצור חברה נוצרית אחידה ללא מיעוטים דתיים. היהודים בספרד הועמדו בפני הברירה להתנצר או לעזוב. חלק גדול מהיהודים העדיפו להתנצר לפחות למראית עין, ונותרו בספרד יחד עם מאות אלפי נוצרים חדשים. רבים מהנוצרים החדשים, המומרים, הוסיפו לקיים את יהדותם בסתר כאנוסים. אף כי אין אפשרות להעריך במדויק, רוב ההיסטוריונים עומדים את מספר המגורשים מספרד ב-160 אלף נפש. המגורשים עזבו את ספרד לארצות השוכנות לחופי הים התיכון, צפון אפריקה, לאימפריה העות'מאנית, ובגלים למערב ומרכז אירופה. פרשת הולילנד היא פרשת שחיתות אשר נסובה סביב בניית מתחם הולילנד השוכן בדרום ירושלים. בשנות ה-90 ביקשו בעלי האדמה במקום שבו עמד מלון הולילנד להשביחה ולהרחיב את זכויות הבנייה בה. הפרויקט שתוכנן עורר בתחילת דרכו התנגדות עזה של התושבים ושל הארגונים הירוקים, בשל פגיעתו בקו הנוף של ירושלים. חרף כל ההתנגדויות, אושר הפרויקט במהירות על ידי ראש עיריית ירושלים דאז אהוד אולמרט, יחד עם יושב ראש הוועדה המקומית לתכנון ובנייה אורי לופלויאנסקי. האישור המהיר לפרויקט, אחוזי הבנייה החריגים והקלות שקיבלו יזמי הפרויקט עוררו כבר בשנות ה-90 תהיות רבות שנוטלו ללא מענה. בפרויקט נבנתה שכונה שמורכבת מפארק רחב ידיים, שמורכב כ-10 מגדלי דירות, שבבסיסם קוטג'ים מדורגים הנפרסים במורד ההר. בנוסף הוקם מגדל בודד, הולילנד טאוור, בעל 32 קומות. ב-31 במרץ 1889 נחנך מגדל אייפל שבפריז. מגדל אייפל, או בצרפתית טור אפל, הוא מגדל ברזל בפריז, בירת צרפת, המתנסה לגובה של כ-324 מטרים. המגדל נבנה בשנת 1889 בשאן דה מארס ליד נהר הסן, והוא אחד האתרים המפורסמים ביותר בעולם. המגדל נקרא על שם המהנדס גוסטב אייפל שבנה אותו. כ-6 מיליון מבקרים פוקדים את האתר הזה מדי שנה. המגדל שבנייתו עוררה בזמנו התנגדות רבה עד שנשקל לפרקו, הוא כיום סימן העיקר של העיר ושל מדינת צרפת כולה, בין המבנים המוכרים בעולם. המתנגדים לבנייה וביניהם מדינאים ואנשי רוח טענו שצורת המגדל אינה משתלבת בסגנון הבנייה המקובל בפריז, שהוא סגנון מקושט ומסיבי ובנוי מאבן, לעומת המגדל שהוא חד, זוויתי וגבוה מאוד ועשוי מברזל. 1 באפריל הוא תאריך המוכר בארצות רבות כיום הכזבים הבינלאומי, או יום השוטים, בו נוהגים אנשים לנסות ולהטל באחרים. לעתים גם הודעות אמיתיות המתפרסמות בכלי התקשורת מעוררות לעתים חוסר אמון בקרב הציבור. ב-4 באפריל 1968 מרטין לותר קינג נרצח על ידי ג'יימס ארל רייל במוטל בממפיס טנסי. דוקטור מרטין לותר קינג היה כומר בפטיסטי אפרו-אמריקאי, לוחם למען זכויות האדם של השחורים בארצות הברית, בוגד דעות מרכזי של התנועה לזכויות האזרח וזוכה פרס נובל לשלום. קינג הפך לפעיל זכויות אדם בשנת 1955, כאשר הוביל את חרם האוטובוסים של מונטוגומרי והיה נשיאו הראשון של ארגון זכויות האדם, התאחדות ההנהגה הדרומית נוצרית. קינג תמך בפעולות מחאה לא אלימות אך מתריסות שסיען היה באוגוסט 1963 במצעד לוושינגטון למען תעסוקה וחירות. במהלך המצעד נשא קינג את נאומו המפורסם "יש לי חלום", שבו ביסס את מעמדו כאחד מגדולי הנואמים האמריקאים. מאבקו העיקש של קינג הביא אותו לאימות עם הממשל האמריקני וזרועות אכיפת החוק האמריקאיות, בראשן לשכת החקירות הפדרליות שסוכניה עקבו אחריו, תיעדו את מעשיו וזימנו אותו לחקירות. הרצחו הביא להתלקחות מאומות בערים רבות בארצות הברית. לאחר מותו קיבל קינג פרס נובל לשלום על מלחמתו חסרת הפשרות בגזענות, והוענקה לו מדליית הזהב של הקונגרס ומדליית החירות הנשיאותית. לזכרו נחוג יום מרטין לותר קינג, שהוא חג לאומי על פי החוקה הפדרלית בארצות הברית. לאורך השבוע אנחנו מדברים על אירועים שונים שקורים כאן בארץ ומשפיעים מאוד על החיים שלנו, אבל רגע לפני שנסיים את התוכנית, בואו נראה כמה סיפורים מעניינים שקרו מסביב לעולם. בעולם המוסלמים ממשיכים להצדיע לראש ממשלת ניו זילנד, ג'קינדה ארדרן.
ג'סינדה ארדן על התנהלותה האצילית בימים שלאחר טבח המסגדים שבו נרצחו 50 מתפללים מוסלמים. בדובאי הוקרנה תמונתה של ארדן על בורג' חליפה, המגדל הגבוה בעולם. התמונה שהוקרנה ושבה נראית ארדן אותה חיג'אב ומחבקת אישה מוסלמית התפרסמה בכל רחבי העולם. וכלי תקשורת בנורווגיה פרסמו תמונות מדהימות מתוך ספינת התענוגות וייקינג סקאי, ששימו לב, נתקעה בים כשעל סיפונה 1,300 נוסעים ואנשי צוות. מאמצי החילוץ נמשכו גם בלילות, ומסוקים פינו נוסעים מהסיפון בזה אחר זה בתנאי מזג אוויר קשים ביותר. בסרטונים מהאונייה נראים רעיתים עפים מצד לצד וחתיכות נופלות מהתקרה. תיירים מנסים להאחז ויושבים כשרגליהם במים. המחלצים פועלים מול גלים של 8 מטר. Get that on video. Yeah, it's officially over. All right, let's talk. The HR's office on deck number one. You okay? Yeah. לא עלינו. קרן חינוך בינלאומית מעניקה מדי שנה פרס למורה יוצא דופן ברחבי העולם. הזוכה השנה הוא פיטר טביצ'י, מורה בכפר מרוחק בקניה שעוזר לתלמידים עניים ויתומים. הוא גבר על 10,000 מועמדים וזכה בפרס המורה העולמי. המורה למדעים ויתר על 80% ממשכורתו כדי לעזור לעניים בפאוואני, כפר מרוחק שבו כמעט שליש מהילדים הם יתומים. תושבי הכפר הצחיח סובלים לעתים קרובות מרעב ובצורת. בכיתות אין את הציוד הראוי ללימודים, ובכל בית הספר יש רק מחשב אחד עם גישה חלקית לאינטרנט. טביצ'י זכה בפרס המורה העולמי בטקס חגיגי בדובאי, ובמיליון דולר! ובדובאי, שם החליטו בנסיכות כי הגיע הזמן להשקיע בסטארט-אפ, באבו דאבי החליטו להשקיע כ-300 מיליון דולר בהבאה של חברות סטארט-אפ קטנות ואנשי הייטק טובים למדינה, כדי לנסות ולפתח יוזמות שבעתיד יניבו רווחים והשקעה למדינה. ובזה אנחנו מסיימים. אנחנו נתראה בפעם הבאה. להתראות.